אז רעידת אדמה זה סיפור לא פשוט לדבר עליו, כי זה מבטיח גדולות ונצורות, אבל אני חושב שיש דברים בגו, ולהמחיש את הקשר בין קיימות לבין למעשה השקעות ואינוביישן, אינוביישן גם בצד הטכנולוגי, שזה הדגש שאני רוצה לשים פה במצגת הזו. אני רוצה לתת דוגמה, לפני, בתפקיד הקודם שלי הקמתי את הפיתוח העסקי במקורות, וחיפשנו טכנולוגיות שיענו על הצרכים, ה-daily needs, הטכנולוגיים והאופרטיביים של חברת מקורות, שיש לה מן הסתם מגוון פעילויות עצום. ישבנו פה באוניברסיטת תל אביב, ישבתי עם פרופסור מומחה לרעידות אדמה, ומסתבר שיש שלוש אפשרויות לזהות רעידות אדמה מראש, לפני שהן קורות. עכשיו, מן הסתם כולם יודעים כמה זה חשוב לזהות רעידת אדמה, אם אפשר, לפני שיהיה נזק תשתיתי, אובדן חיי אדם וכו' וכו'. אחד, ססמוגרפים, רעידות חזקות מעל 6 בסולם ריכטר, זה משהו שמתחילים להרגיש בססמוגרפים. 2, התנהגות של בעלי חיים, תאמינו או לא, אבל בעלי חיים מרגישים באיזשהו אופן מאוד מאוד ייחודי, מרגישים שמשהו הולך לקרות. 3, מים. מים בעומקים של בערות, בעומקים של מאות מטרים, מתחילים לזוז ומתחילים לרחוש ולגעוש חצי שעה, 40 דקות לפני שמתרחשת רעידת אדמה. הרעיון היה למקורות ולפרופסורים כאן לשים סנסורים בתוך בערות עמוקים של מדינת ישראל, יש אגב הרבה בערות שסגורים פשוט בגלל כל מיני זיהומים, לשים סנסורים ולידי כך לייצר מערכת תשתיתית למדינת ישראל שתזהה in advance רעידות אדמה. טכנולוגיה משולבת כדי לדבר על הקיימות שלנו, על הקיימות הכי בסיסית של החיים שלנו במדינה הזו. זו החשיבות של הטכנולוגיה, זו החשיבות של טכנולוגיה ואינוביישן שצריך להביא, כדי להביא בסופו של דבר את העולם שלנו, את הסטטוס קוו, הטוב והלא טוב, למקומות נוספים. עכשיו, עולם המים שדרכו אני רוצה לשקף לכם קצת את נושא ההשקעות, נושא הקלינטק, הוא למעשה עולם מאוד מאוד גדול. השוק החמישי בגודלו בעולם, 600 ביליון דולר, גדל מדי שנה בלא מעט אחוזים, ובעיקר מדובר על אינוביישן, מדובר על חדשנות, ועל זה שהעובדה שזה בעצם לא רק מים. אני נותן הרבה פעמים את הדוגמה שנכנסים למסעדה ונשפך קצת מים על החולצה, ואז אומרים, leave this, this is just water, נכון? לא יהיה קטם, זה לא יין. אבל בעצם כשמסתכלים על המים, שקוף, פשוט, נכון? זה ממש לא כך. זה עולם של פיזיקה, וזה עולם של כימיה, וביולוגיה, ותוכנה, ואנרגיה. ולמעשה המורכבות הזו היא זו שמאפשרת את האינוביישן. אם לא היה אינוביישן, אם לא היה barrier to entry, אם לא היה complexities, אז לא הייתה יכולה להיות להיווצר חדשנות. ולמעשה ב-2004-2005 קרה אירוע מכונן, compelling event, if you will, מה שנקרא, שיצר את עולם ההשקעות במים, וגם אולי בקלינטק, אבל במים בעיקר, שחברות ענק כמו GE וסימנס נכנסו לשוק הזה, קנו חברות במיליארד דולר, ולמעשה העירו את השוק במובן של private equity, venture capital, שוק המשקיעים. כי לפני כן כולם הכירו את עולם המים, שוק של ברזים, מגופים, צנרת, פרויקטים, אבל עולם ה-venture capital ועולם ה-private equity לא היה בתוכו, והכניסה של שני הג'יינטים האלה למעשה העירה את השוק, והפכה את השוק הזה בפעם הראשונה להיות סקסי, סקסי ברמה של משקיעים. עכשיו, ה-innovation נתפס אז כמשהו הכרחי, innovation בעיקר טכנולוגי, גם בצד של ה-supply וגם בצד של ה-demand. זה לא מפתיע שעם השנים נכנסו עוד שחקנים אחרים, אולי מפתיע שאפילו LG, יצרנית טלוויזיות מקוריאה, נכנסה לשוק הזה. ריק יגיד, אם לפני 5 שנים הייתי אומר לכם, IBM נכנסו לשוק המים, הייתם חושבים שאולי אני קצת מוזר, מה פתאום IBM ומים, זה לא קשור אחד לשני, נכון ריק? אבל יחד עם זאת, היום זה נורא ברור, היום זה מתחיל להיות בתוך הרוטינה ובתוך הטרמינולוגיה שלנו, לנהל מערכות מים גדולות, לנהל ערים בצורה חכמה, זה פתאום מתחיל להיות חלק מהטרמינולוגיה, וטוב שכך. גם חברת הכימיקלים הגדולה בעולם, BASP, נכנסה לזה, רכשה חברה לפני כ2 שנים, Hutchison שקנו את הפעילות שאני ניהלתי, ומצד שני יש גם שחקנים שיצאו, Siemens בינתיים יצא, מכרה את הפעילות המים שלה לקרן Private Equity. למה זה קורה? למה הדרייבר הוא כל כך גדול? כשמסובבים, בין אם מילות השיר למעלה מתנגנות לכם באוזניים, או בין אם לא, ברחובות לונדון, רואים את השלטים האלה, לפחות לפני שנה או שנה וחצי, באחד הביקורים שלי, צילמתי את זה משלט ברחוב. העולם היום עם תשתיות שנקראות aging infrastructure, יש מים שמתפרצים, או חוסמים כבישים, מרימים כבישים וגשרים, כולם זוכים פה מה שקרה בסמינר הקיבוצים, סתם מתל אביב לפני שנה, שנה וחצי, התפוצץ בסך הכל צינור עם חור די קטן, שיתק את העיר להרבה זמן. העולם זקוק לתשתיות חדשות, מדובר על טריליונים וטריליונים של דולרים או כל מטבע אחר בסין ועוד ובמקומות אחרים, וזה רק דוגמה אחת לצורך טכנולוגי כדי לטפל איפה שאנחנו נמצאים היום. יחד עם זאת, בצד של ההשקעות, בצד של המשקיעים, זה עוד לא עולם עדיין לצערי, עולם המים שהתגבש לכדי אקוסיסטם שלם. בעולם המדיקל, בעולם האינטרנט, כבר יודעים מי עושה מה, מי ממציא, מי רוכש, בכמה רוכשים, עולם המים הוא עדיין לצערנו לא שם. יש מצד אחד המון דרייברים, עולם של food and beverages קשור, אופה פה דיברה על זה, יוניליבר ענה דיברה על זה, העולם של reuse ולמעשה טיפול במי שפחים הוא עולם עצום, כל מה שקשור לחקלאות,
דורון ידידי מקיימה עוד מעט ידבר על הסיפור הזה. מצד שני, יש המון בעיות של מימון. מי שם את הכסף? ממשלות, קרנות הון סיכון, מי מממן את האינוביישן, מי לוקח את הסיכון הטכנולוגי? בעולם מאוד מאוד שמרני. לקוחות מאוד מאוד שמרנים, כמו מקורות ושחקנים אחרים בעולם, הרבה חברות ממשלתיות, בעצם הם risk averse, הם חבר'ה שלא אוהבים לקחת סיכון, חבר'ה שאוהבים בעצם לראות את הקיים, וזה אתגר פסיכולוגי, טכנולוגי מאוד מאוד גדול שצריך לדעת לעבור אותו. מה קורה ברמה של השקעות? ברמה של השקעות, בממוצע בעולם המים היה פיק ב-2008 של כמעט 400 מיליון דולר, זה כמעט גם נגע בשנה שעברה באותו מספר. יחד עם זאת, זה מספרים מאוד מאוד קטנים. בתוך עולם המים השקעות, Venture Capital, זה שקף שמשתחש מהקלינטק גרופ העולמי, על Venture Capital Investment, זה בסך הכל 3% מסך ההשקעות של קלינטק בעולם. עכשיו, דיברו על קלינטק, הדבר הבא, לצערי קלינטק בשנתיים האחרונות, שוב בראייה של משקיעים, הון סיכון בעיקר, עבר איזושהי רעידת אדמה, יש חברות שנסגרו, אנחנו כולנו מכירים את אלה שהחברות הישראליות, בין אם זה Better Place וסולל, דוגמאות ישראליות נפלאות ברמת המקרו, גם הסיפור הישראלי, לצערנו נסגרו ופגעו ביכולת לא רק של ישראל, אלא בכלל ב-returns של קרנות שאמורות להראות returns על ההשקעות. מצד שני יש גם סיפורי הצלחה מאוד מאוד גדולים ויפים, כמו טסלה ושחקנים אחרים שהביאו הצלחות ועשו IPO, merger acquisition. זאת אומרת, יש אקזיטים, בעולם המים יש מעט אקזיטים, ולצערי, בסופו של דבר אנחנו מסתכלים על ממוצע של 150 מיליון דולר בסך הכל השקעות הון סיכון במים, זה מעט מדי, לא הרבה מדי, ולכן סטארט-אפים, גם המלצתי להם, הרבה פעמים לא צריכים ללכת לקרנות הון סיכון, אלא צריכים ללכת לשותפים אסטרטגיים כמו שאנחנו עשינו עם הצ'יסון. שחקנים שמשחקים בעולם הזה זה גם מדינות, מדינת ישראל הכריזה על נושא של עדיפות לאומית לתחום מנוע הצמיחה הבא של מדינת ישראל תחת משרד התמ"ת בשעתו, היום משרד הכלכלה, הקימה תוכנית ניו-טק, מקורות הקימה את מרכז ווטק, שאני הייתי למעשה, ניהלתי אותו והקמתי אותו לראשונה, את הפיתוח העסקי של מקורות. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש פלטפורמות של אינוביישן גם ברמה של מדינות. זה קורה במדינות נוספות כמו סינגפור, בקנדה ובמדינות נוספות. כנרות ונצ'ר זה רק דוגמה לפלטפורמה לחדשנות. נרכשנו לפני שנה על ידי הצ'יסון העולמית, הצ'יסון ווטר. שמו קומיטמנט של 100 מיליון שקל על הפעילות שלנו going forward, קדימה. חתמתי עם ג'י ווטר העולמית הסכם שיתוף פעולה אסטרטגי ב-2010, עם חברת המים הלאומית של סינגפור ב-2011. זאת אומרת, הצורך לבנות אקוסיסטם, מקומות ולקוחות, חברות מים שיבדקו, ידגמו ויכניסו פיילוטים של טכנולוגיות חדשניות, זה מס כדי לשנות את הסטטוס קוו העולמי, כדי לשנות את תשתיות כדור הארץ שיאפשרו לנו את אותה קיימות ארוכת שנים, וזה הצד הטכנולוגי. בכניסה של הצ'יסון, למעשה, יש יכולת או דוגמה לאיך לעשות את הדברים, איך סטארט-אפים יכולים לקבל את האופן שבו אנחנו מצליחים להביא חברות לעולם. אני מדלג על הדוגמה הזאת של איך אפשר לעשות עוד שיתופי פעולה עם השחקנים העולמיים, שזה חלק מהמס. סטארט-אפ שרוצה להגיע לעולם, חייב בעיניי לפחות לעשות שיתופי פעולה נכונים, לא סתם, נכונים, עם שחקנים עולמיים, כמו שחתמנו עם G-Water, ואולי דוגמה אחת או שתיים לסיום. אחת מהחברות שאנחנו השקענו נקראת TA-Count, כולנו זוכרים או מכירים את הנושא של ריקול, של בקבוקים, יש פה חברות ישראליות, זה לא עושות, זה בעיתונות, קוקה קולה, מיידן שלפעמים וחברות אחרות, סובלים מריקולס, מלקיחת הבקבוק או המוצר חזרה מהסופרמרקט, כי הוא יצא לשוק אולי מהר מדי. היום הבדיקה העולמית שנעשית בסיפור הזה, היא בדיקה שלוקחת בין יומיים לשלושה. ואז המעבדה מתקשרת לאותו ספק, אומר, מה לעשות, מצאנו E-Coli, קוליפורמים בתוך המוצר, תקראו לו חזרה מהסופרמרקטים, זה קורה בכל העולם. הטכנולוגיה הזאת שאנחנו השקענו בה, והבאתי את הצ'יסון להשקיע בה גם השקעת המשך עוד לפני רכישת כנרות, עושה במקום ביומיים שלושה, עושה את זה בחמש דקות. מסתכלת על החיידקים, על הממברנה שזזה, רואה איזה חיידק בעצם הוא בהיריון, והולך להוליד עוד ילדים ולהפוך להיות מושבה של חיידקים, ולמעשה הבדיקה הזאת מתרחשת בחמש דקות במקום ביומיים שלושה. תחשבו איזה value טכנולוגיה חדשה שיכולה להרעיד קצת לשנות את הדרך שבה נעשו הדברים בעולם הזה של food and beverages, כמובן לבדיקות מים ב-water utilities, ואפילו לבדיקות בעולם הרפואה, אנטיביוטיקה וכו'. דוגמה אחרונה זה גילוי נזילות מתחת לאדמה, עם זה התחלתי ואני מסיים עם עוד שקף. היום יש יכולת להקשיב לנזילות מתחת לאדמה. יש מוזיקה של אותה נזילה שעושה פא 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 באופן מאוד מאוד חלש, אבל עם סנסורים שיכולים ממש לבוא ולהגיד, הנה כאן יש נזילה, ואז למעשה לתת לרשויות את היכולת לנהל את הנכסים, את הברזים, את הצנרת התשתית שלהם מתחת לאדמה. שקף האחרון שאני רוצה להגיד, זה דוגמאות לעוד טכנולוגיות, אבל השקף האחרון הוא זה. בסופו של דבר אנחנו מחפשים המון המון, אנחנו כמשקיעים מחפשים המון המון יזמים, טכנולוגיות טובות,
אנחנו מחפשים מה יש לו ביזנס קייס להגיע לעולם, ייצר returns on investment, אבל בעיניי לפחות הדבר החשוב ביותר זה לעבוד עם אנשים הנכונים, עם יזמים טובים, it's all about the people, בעיקר שזה מדובר על חדשנות טכנולוגית, צריך גם בתוכה לשלב חדשנות עסקית של מודלים עסקיים חדשים, רק טכנולוגיה חדשנית זה לא מספיק, אבל לחפש כמשקיעים בראייה שלנו את האנשים שיודעים לעבור את ה-ups and downs, זה לא אינטרנט לצערי, זה לא מקומות שבהם ב-8-10 חודשים אפשר כבר לייצר סטארט-אפ מבטיח, זה עולם ארוך, סיזיפי, R&D שלוקח הרבה יותר זמן, ושם צריך חבר'ה טובים שיודעים לעבור את העליות ואת הירידות, להביא טכנולוגיות חדשות כדי לייצר קיימות אמיתית שניזונה גם מחדשנות טכנולוגית וחדשנות עסקית, זה לא פשוט וצריך לדעת איך לעשות את זה ולעבוד עם אנשים טובים. תודה.